אני ניב חנן, סטודנט שנה שנייה למשפטים באוניברסיטה העברית, עוסק ביזמות נדל"ן, הולך לזכות בעונה השלישית של המרוץ למיליון. מה אני אעשה עם הכסף? אשדרג את האוטו. אני גיא מאיר, סטודנט שנה ג' למנהל עסקים, עוסק בשיווק ומכירות, ועם החלק שלי מהזכייה, אני אחליף את הגרוטה הזאת. אז איך תחלקו את כספי הזכייה? 60-40 לי. אחי, 60-40 לי, אתה יודע כמה עולה מטוס? בוא נדבר על זה אחרי זה. נדבר על זה אחרי זה. עכשיו אנחנו הולכים לעוף קצת. זה חיי המיליון שלנו. הרייטינג שלכם.